שלום לכולם, קוראים לי רורי, והיום אני מצלם טנקי איקס עם... אני כאן, היי. וקוראים לך... אורי, היום אנחנו מתחילים לשחק שוב בטנקי. פעם שנייה בן אדם זכה, פעם שנייה. שתבינו את ה... נכון, אני בן אדם עם מזל, אין מה לעשות. אז כנסו לסרבר של דיסקורד ותביסו אותו, כי הבן אדם הולך להיות דיקטטור. יאללה, תתחיל. ואני רואה פה גאווה ישראלית בסמל שלך, שזה מעולה. אין לי מושג איך עשית את זה. באמת אין לי מושג. אחרי שאתה תצא מהבטל, אתה תראה, אתה תראה קסיק ימני, ואז יהיה לך צ'יינג' אבטאר. כן? זה יופי. לא ידעתי שזה קיים. כן, זה ממש מגניב. וואי, טנקי איקס השתנו מאז ששיחקתי. יאללה, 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 תטען מהר. מצטער שהמשחק ברוסית, אני לא הולך להחליף עכשיו את השפה, אבל אתם תבינו. יאללה, אני בקרב, איפה אתה? אני כאן, בקרב בפני. וואי, עזבו נא אותי, מה זה ההתקפות האלה? מה זה הדברים האלה? בוא נא, אלה משוגעים. ממה בדיוק אני מאבד חיים? מה? אני פשוט מאבד חיים סתם. טוב, טוב, בטח שרפו אותי או משהו. Prepare to fight. Match begins at 3, 2, 1. לכל מי שצפה, ציפה. שמדבר, איך קוראים לו? שדרן, הנערף. מה? כבר גולד? שתי גולדים? שתי גולד. וואי וואי. בואו, בואו נתפוס, בואו נתפוס, למה לא? וואי, אני רואה גולד, אני רואה גולד. איפה אתה רואה גולד? אין פה שום גולד. הנה הם, שניהם. לקחתי גולד! נייס. מה זה? עשו לי האקינג? מה זה אמור להביע? מה זה האקינג הזה? היי! מה זה? יש במשחק גם סומברה, גם מוריסה. יש לי 20 גולדים! יש לי 20 גולדים! 20 גולדים! פה איזה סמוקי אחד. אני אומר, אני מנסה לשחק עם עכבר וזה יעבוד. הנה עוד פעם אותו איש, יש פה גולד, אתה רוצה? כן. לא, הוא בא לקחת. טוב, לקחתי. סבבה. אלה שתי גולדים יפים. נראה לי הם חברים ממש, הם עושים דרופים ביחד. אז יכול להיות. עוד גולד. אתה רואה אותו בכלל? לא. הנה הוא, הנה הוא, מאחורה. מאחורי מי? הנה הוא. גולד כזה. נייס. נייס מאוד. ויש 20 גולדים מהמלחמה. אני עכשיו הבנתי איך קיבלת פעם 20 גולדים, אתה זוכר? מהמלחמה. נייס. יש עכשיו 20. לי יש 19. זרקתי אחד בטעות באיזה סרטון רוסי. אני בינתיים עושה פה של... עוד אחד, וואי וואי, בוא נה, אלה מפנקים, תקשיב. למה שהם מפנקו אנשים סתם ככה? בסדר, לא משנה, יאללה, בוא נמצא את זה, איפה זה, איפה זה. אולי הם מצלמים סרטון, לך תדע. יש מצב, האמת, אני מחפש את זה. איפה זה? אני לא רואה את זה. איפה זה? מה? לך תדע. I don't see it. הנה זה. אשכרה. הופה, טוב שלך, תודה.
עוד אחד. עוד, וואי, בוא נע... תקשיב, זה קרב פינוק. אני אוהב את הקרב הזה. זה קרב פשוט נפלא. איפה הוא? אני גם אותו לא רואה. בטח איזשהו טנק יושב עליו שאף אחד לא יראה. כן, כמו פעם קודמת. איפה הוא? נראה לי טנק הזה יודע איפה הוא. כן, יש מצב, אולי פשוט עומד עליו. הנה הוא. אני לא רואה. הנה הוא. עוד אחד, תקשיב, זה אחד הקרבות. גולד רגיל, זה היה גולד רגיל, לא ראית? אף אחד לא דריפה. אה, וואי, נכון. עוד אחד. לא, זה חתיכת קרב יפה יפה. פשוט קרב יפה. בלי מילים. יש פה אחד שהוא שלי, אני כבר בטוח על זה. אה, נייס, אני רואה אותך, קח אותו. אתה רואה את השני אולי? לא, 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 לא. שלי, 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 שלי. קדימה. יש. הנה השני. כן, אני נוסע אליו. אני ממש תיבן. וואו, אני ממש... מי אמר שאני לא אעזור לך? הופה. יפה. יש לנו דומינציה. טוב, זה נגמר? כן, יש מצב. 20 שניות נשאר לקרב, זה טוב. וזהו, הקרב היה מדהים, עם המון גולים, תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם תנו לייק, תרשמו לערוץ ותגיבו, כאן היה רורי, ויאללה ביי. יאללה ביי.